את מי מעריצים היום בדור הזה? לצערי, זמרים, ספורטאים, דוגמנים, דוגמניות, שחקני קולנוע. את מי מעריצים היום? מה מלמד אותך שחקן כדורגל או טניס? לא מזלזל בהם, יש לי חברים כאלה. אבל איזה מוסר, איזה ערכים הוא נותן לי? זמר, ששר על שירים ועושה כל מיני ריקודים. מה מלמד אותך, דודו, את הילדים שלך? תראה מי היום שולט במדיה. מי היום שולט ברשתות. כל מה שקשור לשירים, לסרטים, לתרבות יוון. תרבות של מלכות יוון הראשה. הם מפיצים אותם. הם לא יפיצו שירי תורה. ראית פעם בערוץ קשת, רשת? ראית פעם שיעור תורה על כיבוד הורים? אם היה, הייתי שותק. ראית פעם שיעור על חינוך הילדים? ראית פעם שיעור על שלום בית? ראית פעם שיעור על הלכות כיבוד אב והם? קימה לאבא שנכנס? ראית פעם שיעור שיגרום לילדים שלך להיות טובים יותר, מוסריים יותר, ערכיים יותר, צנועים יותר, קדושים יותר, שרוטים פחות, פגרים פחות, סוטים פחות, חולים פחות? ראית פעם ממשהו כזה? שום דבר כזה. כלום טוב אין שם. למה? כי רודפים את הדת, את היהדות, אותנו. ואני אומר לכם, האלוהים יבקש את נרדף. האלוקים יבקש אותנו. רק תחזיקו חזק, עוד רגע הם נופלים. תראו איך הם מכולם הולכים, אחרי כל החולי שיש היום. היום הורים שלחו אחד לשני בכל הוואטסאפים, בכל הפייסבוקים, בכל המקומות. שלחו הורים אחד לשני את ההודעה הבאה. היזהרו מ-25 לאפריל, שזה הולך להיות יום שנבחר להיות יום האונס. היום הפיצו שעכשיו יש טרנד חדש. ב-25 לרביעי יש יום שנקרא יום האונס. 24, אני לא בקיא בתאריכים. אתה רוצה לשמוע יותר מזה? 24, 25, אני רוצה לחדש לך ולאורלי. שאין פה יום האונס. כל יום יש פה יום האונס בישראל. כל יום זה יום האונס. כי התרבות שהכניסו לפה עם הגויים, התרבות שהכניסו לפה עם שונאי הדת, אלה שמתנהגים כמו חמור, קופצים כמו קוף. אלה שרוצים להגיד לך, אני הישראלי החדש. אני אתה אולי ישראלי, כמו אחמד שהוא ישראלי, ומוחמד שהוא ישראלי, ואנדרי שהוא ישראלי, אבל בטח לא יהודי. ואת זה רוצים להחדיר לנו. תהיה ישראלי. אני ישראלי, אתה ישראלי. אני רוצה להחדיר לו ולכם ולכולם. תישארו יהודים. כי הפכנו להיות פה לא יום אחד אונס בשנה. הפכנו להיות פה לגדל דור שלם של ילדים אנסים. דור שלם של ילדים סוטים, אונסים. אבל זה מה שאומר שלמה המלך. זה מה שכותב שלמה המלך. מה שהיה כבר הוא. היו פעם אונסים, אבל היה אחד ל... היום זה כל רחוב. כמעט בכל מקום. כל יום, כל כמה שעות בתקשורת. אומר שלמה המלך, ואשר להיות כבר היה. מה שהולך להיות, זה פי אלף ממה שיש היום, שהיום יותר גרוע מפעם. אנחנו רק בהתחלה. אבל האלוהים יבקש את נרדף. במקום לשמור על הילדים, מה הם רואים? לאן הם הולכים? איפה הם לומדים? עם מי הם יושבים? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. בדרך חטאים לא עמד, במושב לצים לא ישב. אם את שלושת הדברים האלה היינו שומרים על הילדים שלנו, לאן הם הולכים, עם מי הם עומדים, איפה הם יושבים, היינו בתורת השם חפצים, וחפצים מאוד. אנחנו נראים כמו שאנחנו נראים היום, רק בגלל שעזבנו את תורת הקדוש ברוך הוא. בזים לה, רוטפים אותה, שונאים אותה, שורפים אותה, דורכים עליה. בשקט בשקט, יותר נכון, עם הרבה רעש, בלי בושה. מתעללים בתורה שלנו. רוצים שנהיה כמו כל העמים. רוצים שנהיה לא שונים, דומים. אבל יש לנו תורה יפה. יש לנו תורה מתוקה. ושנזכה להיות בשיעור הזה מנוחלי העולם הבא. ושלושה הם. הדר בארץ ישראל. המגדל בניו לתורה. והמבדיל במוצאי שבתות. אתה יודע למה מבדיל במוצאי שבת ולא מקדש בערב שבת? כי יש הרבה שעושים קידוש. אבל אחרי שנייה הולכים למסיבה, הולכים ליערות, הולכים לעשות דברים אסורים. רגע אחרי שהוא קידש. אתה יודע למה מבדיל?
כי לקדש אולי כולם מקדשים. השאלה זה לא איך קידשת, השאלה זה אם הבדלת. השאלה אם אתה יודע להבדיל בין קודש לחול, בין ישראל העמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה. האם ידעת להבדיל בין קודש לחול? זכות להיות יהודי, גאווה להיות יהודי, בטח לא גוי חמוריק או תמי מסריח, בטח לא כמו שהם רוצים לטמא אותנו בדור כזה כמו שלנו, שאיבדנו צלם אלוקים. הילדים כבר מכילה, זה כבר לא ילדים. שמרו על זה, ובעזרת השם נשמר ונזהר לא רק מיום אחד בשנה שהוגדר להיות יום האונס. לצערי אנחנו כל יום אנוסים, נאנסים ואונסים. לצערי אני אומר, כי מי שמחזיק מכשירים ומטייל עם כאלה חברים ושומע כאלה שירים, עם כאלה קליפים, עם כאלה תנועות, עם כאלה הזויים, גויים, אפילו יהודים, שותפים לגויים, שגרים פה בקריות ובכל המקומות, שיש להם בנות, שהם יקבלו בדיוק את המכות. בדיוק הבנות שלהם יקבלו את המכות. מכה מכה יקבלו הבנות שלהם. כמו שהבנות שלנו, בגללם מקבלות. אם לא נצעק את זה ונעצור את זה, הבנות שלנו יהיו מסכנות. גם אם אנחנו נרדפים, תהיו גאים שאנחנו יהודים. כי אחרת אין גאווה ישראלית. גאווה ישראלית זה דוגמנית, זה איזה מדען, זה איזה חרטטן. זה גאווה ישראלית. גאווה ישראלית זה יכול להיות אדם כופר. הוא גאווה ישראלית. אפילו סוטה, אנס, שחקן קולנוע הפך להיות גאווה ישראלית. תבדילו בין גאווה ישראלית ליהודית. גאווה יהודית זה אני שלך אבא. אם תקום עליי מלחמה אבא, בזאת אני בוטח. שלך אני אבא. גם אם רודפים אותי, תתבקש אותי. ודעו לכם, הכי כיף להיות מבוקש אצל השם.